שלום חברים, אנחנו כעת בפרשת צו, המתנה 25, אנחנו מדברים על תודה. אני אתחיל אתכם בסיפור קצר. לפני מספר שנים אני מקבל גלויה בדואר, ועל הגלויה תמונה של בחורה שאני לא מכיר. אני מסתכל אחורה, מאחורי הגלויה, ואני רואה את המשפט הבא, ואני מצטט לכם. רצינו רק להגיד לך תודה על החום והחינוך שהענקת לה, ועל זה שהיית חלק בעיצוב אישיותה, ועל זה שנטלת חלק בהצלחה שלה. אני מסתכל, רואה את השם, רותי, מסתכל על הבחורה, לא מכיר, לא יודע מי זאת. לפתע אני מפשפש בזיכרוני, ואני זוכר שהייתי בחוץ לארץ לפני 15 שנה ומעלה, והייתה שם ילדה קטנה חמודה בת 4, שלימדתי אותה בגן. יהדות, הייתי נכנס כל יום, שעה, ולימדתי את כל הילדים והילדות, פרשת שבוע, תפילות, וגם הייתה שם ילדה קטנה בשם רותי. פתאום זה היכה בי כהרם ביום בהיר. לאחר 18 שנה, שאותה בחורה סיימה את האוניברסיטה, והצליחה בחיים, זכרו ההורים שלה, לכתוב גלויה לכל מי שליווה אותה בחיים, החל מגננים וגננות שהיו לה בגן ועד אנשים שליוו אותה בתיכון ובאוניברסיטה, ולהודות לכל אחד ואחד שנטל חלק בבניית לבנה באותה בחורה שהיום היא בחורה משכילה ומצליחה, והם זכרו להודות. הדבר הזה הפעים אותי, איך אחרי כל כך הרבה שנים הורים הולכים לכל אחד ואחד שנטל חלק בהצלחה ומודים להם. התודה היא כלי עוצמתי ביותר לבניין האישיות של האדם. אז התודה זו המתנה שלנו היום, ואנחנו יכולים לראות את החשיבות של תודה גם מהסיפור התנכי. הסיפור הוא על סנחריב מלך אשור שצר על ירושלים בתקופת חזקיהו המלך, ושם יום אחד בלילה, יותר נכון, מסתכלים אנשי ירושלים ורואים את הצבא האדיר, זה שכבש חלקים נרחבים במזרח התיכון, צר על ירושלים, ואנשי ירושלים בחרדה גדולה. והנה הולכים לישון באותו לילה, קמים בבוקר ובצבא אשור נעלם כלא היה. מלאך השם בא בלילה לפי הסיפור, הכה אותם והניס אותם, רווח והצלה בצורה ניסית לחלוטין. חזקיהו המלך, במקום להגיד תודה ולהגיד שירה, מקבל את זה בשלוות נפש. והתלמוד מבקר אותו בפסקה הבאה ממסכת סנהדרין. ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיהו משיח, וסנחריב מלחמת גוג ומגוג. אמרה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, מה דוד מלך ישראל שאמר כמה שירות ותשבחות לפניך, לא עשית משיח. חזקיהו, שעשית לו כל הניסים הללו ולא אמר שירה לפניך, תעשהו משיח. חזקיהו לא מודה לאלוקים, ובגלל זה פספסנו הזדמנות נדירה לסיים את גלותינו, לסיים את צרותינו. היינו יכולים לחסוך את חורבן בית ראשון, את סיפור מגילת אסתר, בניין בית שני, הגלויות, חורבן בית שני, כמובן הפוגרומים, ההגליות, השואה האיומה, כל זה יכול ללכת ולהסתיים. ההיסטוריה היהודית הייתה יכולה להסתיים אז עם סנחריב מלך אשור ועם חזקיהו המלך, אם רק חזקיהו היה יכול להגיד תודה לאלוקים על הנס שעשה לו. מדוע לא אמר תודה? מדוע? והנה השפת אמת, האדמו"ר מגור, מהמאה ה-18, מדבר על דבר שקשה להכיל אותו, אבל הוא אומר שחזקיה היה מלומד בניסים, כך שהדבר הזה לא היה נראה לו כדבר על טבעי, אלא דבר שהוא חלק מהטבע. והנה על חלק מהטבע אין צריכים להגיד תודה, זה כמו לקום בבוקר ולנשום, ולכן לא אמר שירה, לא אמר תודה. אז יכול להיות שהוא היה בדרגה רוחני גבוהה, אבל במחינה מוסרית הוא נכשל, כפי שאומר לנו התלמוד, והוא נכשל בגלל שלא ידע להגיד תודה. זהו סיפורו של חזקיהו המלך וסנחריב מלך אשור.
ולכן רעיון התודה כמעשה אנושי מעוגן בפרשתנו ומצווים עליו האנשים בבואם להקריב קורבן. אם על תודה יקריבנו, והקריב על זבח התודה, חלות, מצות, בלולות בשמן וכולי וכולי. יש מקום נרחב בפרשה לקורבן תודה. אדם שקורא לו משהו, הוא מרגיש שהוא צריך להגיד תודה, יש לו רגש עז שמפעפע בו, והוא צריך לנתב אותו. התורה אומרת, בוא תקריב קורבן. קורבן גם מהחי, גם מהצומח. היום אין לנו קורבן תודה, אבל שאריות שלו יש לנו, על פי אותו מזמור בתהילים, והמזמור הזה במזמור קופזיין, ארבעה שצריכים להודות, בין אם זה חולה, או יורד ים, או הולך במדבריות, או חבור שם מתיר עצמו מבית האסורים. כל אלה שעברו דברים על נורמליים, צריכים להודות לאלוקים, הודו להשם כי לעולם חסדו. ולכן המזמור הזה מלמד אותנו על החשיבות של תודה, כפי שקורבן תודה מלמד אותנו על החשיבות של תודה. אבל למה דווקא תודה נתפסת כערך חשוב כל כך, וכמתנה שהאנושות שהיהדות מעניקה לאנושות, או לפחות מדגישה את חשיבותה של התודה והכרת הטוב? מסביר לנו רב נחמן מברסלב, מייסד חסידות ברסלב, על עניין של קורבן תודה, ואומר, תראו איזה דבר מפתיע. אומרים שלעתיד לבוא כל הקורבנות בטלים יהיו. בטלים ומבוטלים, חוץ מקורבן אחד, קורבן תודה. ורב נחמן לוקח את זה צעד אחד קדימה. לא רק קורבן תודה לא יתבטל, אלא גם מהותו לא תתבטל בעולם הבא. לא רק בעולם הזה בימות המשיח, אלא גם בעולם הבא. ואומר לנו רב נחמן, רק בחינת תודה והודאה, להודות ולהלל ולדעת אותו יתברך, שזה כל שעשוע עולם הבא. שאדם לומד להגיד תודה, וזה מה שמבדיל אותו ומפריד אותו משאר אנשים. התודעה הזאתי של האדם להודות, הוא לוקח זאת אף לעולם הבא, שבה הוא יכול להודות על זה ששפר חלקו ועל מצבו. מהדברים האלה אנחנו רואים שהתודה היא אחד מהיסודות היותר מהותיים של היהדות. ואנחנו שואלים היום, מדוע? מדוע דווקא התודה ולא שאר ערכים שעליהם דיברנו בעבר? ישנו סוציולוג אמריקאי בשם פיטר ברגר, שטבע את המונח אותות או סימנים של התעלות. מה מפריד בין האדם לבין החיה, אומר פיטר ברגר? שלאדם יש סימנים של התעלות, של טרנסנדנטיות, שאפשרות ללכת מעבר לאדם. תופעה שקיימת רק אצל האדם, משהו מעבר לגופו, משהו ששואף לאלוקות. והוא כולל בתוכם חוש הומור, תקווה. אלה דברים שמראים מעבר אל עבר. סימני התעלות הוא קורא להם. אני מוסיף היום לפיטר ברגר גם את אמירת התודה. ההכרה באחר והטובה שנעשית לנו, ותודה בעברית היא הכרה במעשה, ומצד שני גם הודאה במעשה שנעשה לנו. תודה מלשון הודיה, ותודה מלשון להתוודות על משהו שנעשה לנו. ולכן היצר הזה להכיר במשהו שנעשה לנו ואין לנו לא הסבר פיזי, או אפילו אם יש לנו הסבר פיזי וטבעי, אנחנו מרגישים שמשהו קרה פה מעבר לדברים שבדרך כלל קורים לנו. במקרה הזה שקרה לנו, כמו הצלה מהים או מהמדבר, יש לנו רצון להתחבר למשהו מעבר. כיוון שקרה לנו משהו מעבר לטבע, יש לנו רצון להתחבר למשהו מעבר למצב הנורמלי שלנו. אמירת התודה היא בעצם וידוי על זה שאנחנו חסרים, אנחנו לא שלמים. הגאווה ששוררת בתוכנו
היא זאתי שממלאת אותנו, ולפעמים אנחנו מרגישים חסרי אונים, ולכן אנחנו מודים, אנחנו לא שלמים. ובאמירת התודה אנחנו אומרים לאלוקים, יש גם משהו מעבר לעולם הזה, יש גם משהו מעבר לדברים שקורים לנו ביום יום. ולכן התודה פוגעת קצת בגאווה כפי שאמרנו, והתודה היא גם הוידוי שכל אדם חייב לשאת. כל אדם יהודי פותח את יומו באמירה, מודה אני לפניך מלך חי וקיים. הוא גם אומר תודה, מודה אני שהחזרת בנשמתי, מכיוון שבזה הוא מתחבר אל הדבר שמעבר, נשמתי פרחה והנה היא חזרה. אבל הוא גם מודה מלשון וידוי שהוא לא שלם, ואילולי הקדוש ברוך הוא רצה לתת לו את נשמתו בחזרה, הוא לא היה נמצא איתנו היום. וכן המילה יהודי, יהודי בא מיהודה, וככה היא קוראת לו לאה, ותאמר הפעם עודה את השם, על כן קרא שמו יהודה. יהודה יהודי מלשון הודאה, לכן במהותו של יהודי ובמהותה של האנושות, לאו דווקא יהודים, זה עניין התודה, זה עניין הוידוי על המצב שסובב אותך. לכן השאיפה שלנו בכל יום היא להגיד תודה ולהודות על מה שיש לנו, ולהרגיש שהמתנה הגדולה ביותר בעולם זה זה שאנחנו חיים, ולראות בחיים את המתנה הגדולה. כיצד עושים זאת? מודים ואומרים תודה כל יום על מה שיש לנו. ככה אנחנו מתחברים לדבר שהוא מעבר לנו. מתנה 25, אמירת תודה.